חזרנו איתי כאן באולפן השר וחבר הקבינט המדיני-ביטחוני, נפתלי בנט, ערב טוב לך. ערב טוב, דנה. כיף להיות פה בערוץ 20. שמחים שהגעת אלינו. כתבנו הצבאי נועם אמיר פרסם הערב כי במערכת הביטחונית שוקלים האם לדחות את העברת השגרירות האמריקנית לירושלים. אני לא מכיר דבר כזה, ומכל מקום מי שמחליט על מדיניות במדינת ישראל זה הדרג המדיני, וזה הקבינט. ואני יכול לומר בשמי שאין שום מצב שנאפשר שמדינת ישראל היא שתדחה או תבקש דחייה של העברת השגרירות. את השגרירות צריך להעביר, ובוודאי ובוודאי כשהאמריקאים רוצים לעשות את זה, לא אנחנו צריכים לבלום. גם במחיר של הצטת השטח. זה לא, תקשיבי, זה כמו משלים כאלה ואחרים, לא אנחנו מציטים את השטח, אנחנו לא עושים כלום, אמריקה מעבירה שגרירות, זה דבר שעשרות שנים חיכינו לזה, אנחנו לא מתקפלים בפני טרור ולא בפני איומים, לכן מבחינתי זה לא על הפרק. אתה מביא את פסקת ההתגברות ביום ראשון הקרוב לוועדת שרים לחקיקה, למה אתה בעצם לא מחכה כמו שראש הממשלה ביקש מכם? כי ראיתי שאין איזה תוחלת, אין עכשיו שום פולו-אפ, שום פגישה, הכל מתמוסס. ראי, ראש הממשלה מ-96 בעצם, ראש הממשלה בהפסקות, 22 שנה, היו את כל הוועדות, כל הדיונים, כל ההתחבטויות. יש עכשיו חוק שאנחנו מניחים על השולחן, אם עוד פעם יקימו ועדה, זה רק למטרת מסמוס. ולכן, או שזה חשוב, ואם זה באמת חשוב, קדימה, ביום ראשון הקרוב, להצביע בעד, פסקת התגברות כללית ברוב של 61, זה דרך אמצע, זה לא קיצוני. היה רעיון שבגץ בכלל לא יוכל לפסול חוקים. יש את המצב הסורר היום שהכנסת בכלל לא יכולה להתגבר על בגץ. אנחנו אומרים, לא, בגץ יוכל לפסול חוקים, אבל הכנסת תוכל להתגבר אם צריך ברוב מיוחד של 61. אבל ברור לך שהיועץ המשפטי לממשלה והשר כחלון התנגדו לכך. נפריד. היועץ המשפטי לממשלה יכול לתת לנו המלצות, בסופו של דבר הוא לא קובע בחקיקה. הוא יועץ לממשלה, אבל פה זה הכנסת. לגבי השר כחלון, השר כחלון התחייב בפני הבוחרים שהוא ייתן את המענה הנדרש למסתננים. לאחר ניתוח משפטי זה המענה הנדרש המינימלי כדי לתת פתרון למסתננים. תושבי דרום תל אביב מצפים לחוק הזה. עכשיו הוא הרבה יותר משמעותי מרק המסתננים, הוא ייתן לנו סוף סוף את האפשרות לגרש מחבלים לעזה, להרוס בתים של מחבלים, להחזיר את ההרתעה למדינת ישראל. אי אפשר 20 שנה או 40 שנה לקטר שבגץ הוא אקטיבי מדי, ואז כשמביאים חוק למסמס אותו. כן, אבל יכול להיות שאולי לא חיכית ככה בנושא הזה לראש הממשלה, כדי אולי ליצור עוד חזית מולו, ככה אחת לכמה זמן יש ביניכם איזשהו עימות, וככה זה חוזר על עצמו. ההפך, ממש ההפך. זה בהסכם הקואליציוני שלנו. חיכינו 3 שנים. הבאנו לפני חצי שנה את חוק יסודות החקיקה. העלינו את זה מההתחלה. ראש הממשלה חתום על ההסכם הקואליציוני הזה. הוא מחויב על פי ההסכם הקואליציוני להביא את זה. כלום לא זז. היה מספיק זמן, צריך לעבור ממילים למעשים. אני אשמח שראש הממשלה יוביל את זה. כרגע, בהיעדר דברים שמתקדמים, אני ביום ראשון, אנחנו מעלים את זה אצל הילד שקד. ואם זה לא יעבור, תלך עד הסוף, אתם תפרשו מהממשלה? אני לא רוצה לאיים. כרגע דיברת על מעשים. שנייה, המעשים זה להביא את זה. אם ראש הממשלה מדבר כל כך חזק בעד פסקת ההתגברות, אני משוכנע שהוא יתמוך בזה. ואז נשאר הנושא של השר כחלון. אין לו זכות וטו לשר כחלון. על פי הסכם הקואליציוני, הוא יכול לא להצביע איתנו בכנסת, אבל קודם כל נעביר את זה בוועדת שרים חקיקה. זה צעד דרמטי קדימה. סוף סוף להחזיר את בגץ למקומו הנכון. אני רוצה בגץ חזק, אבל לא בגץ שמשתלט ומושל במקום הממשלה. ותלך לנושא על בחירות, או שעל זה אתה לא רוצה להתחייב? את שואלת אותי על בחירות? אני לא רוצה בחירות, אני רוצה את פסקת ההתגברות. Okay. זה לא עניין פוליטי, זה עניין מהותי. אני באתי לפוליטיקה בשביל לקדם את כל מה שאנחנו מאמינים, משאל עם, חוק הסדרה, 5 יחידות מתמטיקה, אלה הדברים המהותיים. אני מאמין שיש פה הזדמנות בלתי חוזרת, ממשלה שלא יודעת לעשות את זה, זה בעיה מאוד גדולה. בוא נעבור לענייני ביטחון. בישראל שומרים על שתיקה בכל הנוגע לחיסולו של מהנדס החמאס פאדי אל-בטש, אבל ידה ארוכה של ישראל מגיעה לכל מקום?
אני לא רוצה להתייחס לגופו של האירוע הזה, אני שמח שצדיקים מלאכתם נעשית, וזה יפה. בלי קשר למי עשה את זה. אתה לא אומר נעשית בידי אחרים, לא, אז כבר... צדיקים מלאכתם נעשית בידי אחרים, על ידי כל מיני... השורה התחתונה זה שמנובל ורב מרצחים נהרג, וזה דבר טוב ומבורך, ואנחנו רוצים לראות עוד הרבה חברים שלו מצטרפים. אבל זה מפה לקשר את זה לישראל הדרך מאוד מאוד ארוכה. אבל ישראל צריכה להתעקש על מניעת קבורתו בעזה. בוודאי, תראו, אי אפשר כל הזמן להגיד בנאומים כמה חשוב להחזיר את הגופות של הדר ואורון שאול ולהחזיר את שני האזרחים השבועים לארץ, ואז כשיש הזדמנות לפחות לייצר מנוף לא לעשות כלום. אני ביקשתי ונעניתי בחיוב מראש הממשלה לסגור את הכניסות לעזה, לא לאפשר להכניס את הגופה, ולדרוש מהמצרים לא להעביר. אני, המבחן יהיה בביצוע, לא במילים. אני מקווה okay, מאוד היום, לראות ביצוע טוב. היום הקבינט התכנס כדי לקבל עדכון בנושא סוריה. ההתנגשות עם איראן תהיה בלתי נמנעת? האם אנחנו לקראת חזית נוספת? אני מקווה שלא. אין ספק שאנחנו במערכה מתמשכת כדי למנוע מבעיה קטנה להפוך לבעיה ענקית. אנחנו לא יכולים להשלים עם איראן על הגדרות שלנו. אני אגיד לך שהממשלות מ-2006 עד 2012 עשו מחדל אסטרטגי בלבנון. הייתה בעיה קטנה שנקראת חיזבאללה, תמנו את הראש באדמה וקיבלנו איום מאוד גדול. את השגיאה הזאת, ככל שזה תלוי בי, אנחנו לא נחזור עליה. כן, בוא נעבור לגבול רצועת עזה, שם אנחנו רואים את חמאס משתמש בילדים בעיקר, אפילו ילדים נחים, איך הם מתמודדים עם זה? תראי, חמאס בוחר בעצם להקריב את ילדיו, לרצוח את ילדיו על ידי לשלוח אותם לעבר מקום שהוא בר הרג. אנחנו נמשיך לשמור על הגבול שלנו. זה לא משחק, יצאנו מעזה. אין שום נימוק לכאורי למה חמאסניקים צריכים להיכנס לישראל. מי שבא לגדר יודע שהוא מסכן את עצמו. המקום של נערים ונערות זה בית ספר, לא עם מטעני נפץ או כל מיני פעולות טרור וחבלה נגד מדינת ישראל. טוב, בוא נלך קצת ליום העצמאות החגיגי שעברנו. מה אתה חושב על נאומו של ראש הממשלה בטקס המשואות? תראי, אני חושב שיום העצמאות היה יום מאוד מיוחד השנה, בפרט טקס פרסי ישראל, אני אומר, החיבוק של מרים פרץ וגרוסמן, והנאום של מרים פרץ, ויולי אדלשטיין ושרנסקי, שני אסירי ציון. על ראש הממשלה אתה לא מתייחס? לא, אני לא פרשן לענייני נאומים. כל הדברים האלה לא חושב שצריך להתמקד בהם. אני חושב שאולי האירוע הכי משמעותי שהיה, זה נאום מרים פרץ. שאני כל כך שמח שבחרתי בה לנאום ולא באחרים, והיא ממש הרימה את העוצמה, את הרוממה עם, וזה כן, מקסים בעיניי. כן, הכנסת את הנאום לתוכנית הלימודים. נכון, כבר היום קיבלתי ואישרתי את התוכנית בהקשר הזה, יוצא מן הכלל. ובוא נדבר על הנאום שלך, אתה גם נאמת נאום מאחד, מפייס, אפשר לומר שזה אפילו נאום מאוד לא אופייני לנפתלי בנט. זה לא מדויק, זה כן אופייני לי, מי שעוקב אחריי, גם שהתייחסתי לסוגיית החרדות השונות בחברה הישראלית. להיות ימני זה לא אומר להיות מפלג. אפשר להיות ימני ומאחד. אני מאוד יציב בעמדותיי, לא נע וזע כל שני וחמישי, כבר עשרות שנים, אלה העמדות שלי. אבל אני לא חושב שצריך לפסול על הסף, לשמוע את הצד השני, בטח לא לדרוס אותו. אני חושב שהימין נדרס הרבה שנים, וטוב שזה כבר לא קורה. וטוב שיש את הכוחות השונים במדינת ישראל. אנחנו את המדיניות שלנו מקדמים, אבל לא עם לתקוע אצבע, פשוט לקדם בשקט ובאפקטיביות. אוקיי, השר נפתלי בנט, תודה רבה לך. תודה רבה, ומכאן אני באמת רוצה לאחל לכל הצופים, תמשיכו פה לעקוב אחרי הערוץ הזה, חשוב להצלחה של ערוץ כזה, ותודה לכם, כל מי שפה באולפן, מאוד שמח להיות פה, תודה רבה. תודה לך.